ילד קט שלי, רציתי שתדע, יגיע היום שתצא לעבודה כדי לפרנס ילד קטן. בישראל הכי מהר אף המזומן, תן כסף לגננת וכסף לחוגים, ושליש למדינה ששוחטת במיסים, ואמא שקונה יותר מדי בגדים. ובסוף החודש נכנס לבנק התלוש ונבלע במינוס, לא נשאר לי גרוש. אשראי והלוואות, משכנתה וחובות, אולי נזרוק את אמא, נשלם רק מזונות. ילד קט שלי, חשוב לי שתקשיב, תצא רק עם תכונות ואל תגור בתל אביב. תשיג דלקן, אחרת סבדן, תגנוב חשמל מהשכן ולא במכוון, תבריז לבד בית, תן צ'קים רק דחויים, תהיה מנוי חינם לכל העיתונים, ואם רוצים עוד כסף תצעק שמתנתקים. לך עם ראש למעלה ותשאף הרבה אוויר, מבטיח לך ילד שכאן הכי סביר, כי אם תביט החוצה למדינות שמסביבך, לא סתם כולם רוצים להיות כאן במקומך. אין על המדינה שלנו הכי סבירה בעולם.